במוצאי שבת, לפני כ3 חודשים בערך, הייתי אצל ההורים שלי. היה לי חום מאוד מאוד גבוה, והחלטנו לעלות למיון, אני ואימא שלי, לבית חולים העמק בעפולה. לאחר שהמצב שלי הידרדר, חיברו אותי לאקמו שהגיע מבית חולים רמב"ם. הצוות שלנו נסע לשם, ואנחנו התכוננו פה במחלקה לקבל אותה. חולה צעירה שבריאה ברקע, בהיריון, שבוע 25, הריון יקר מאוד. הסברנו לה איפה היא נמצאת, שהיא נמצאת בטיפול נמרץ ילדים ברמב"ם, ושהיא מחוברת למכשיר שמחליף את הריאות. שם הייתי מחוברת כ3 שבועות. לטפל בבת אל היה מאוד מרגש ומאתגר ומלחיץ. מרגש כי לטפל באישה צעירה ללא מחלות רקע ובהיריון, הריון יקר, שפתאום בבת אחת מישהו מה הפכה להיות חולה ואף במצב קשה מאוד. והיה מאתגר כי יש גם פה בתמונה עובר שאני אחראית עליו, שאין לי איך לראות אותו, רק הרגשתי בו דרך בת אל. והיה מאוד מלחיץ כי אני אחות טיפול נמרץ ילדים, שאני גם מטפלת באישה צעירה, גם בתינוקת ועובר שאני לא מכירה, ועוד איבר חיצוני שאני אחראית עליו, שמצד אחד יכול להציל את חייה, מצד שני כל טעות קטנה או בעיה או סיבוך יכול להחמיר את מצבה ועד כדי לסכן את חייה. אנחנו, צוות חדר לידה, מילדות, טיפלנו בבת אל, ובעצם התפקיד שלנו היה לבקר אותה פעם במשמרת, ואני אף פעם לא טיפלתי בבן אדם שמחובר לאקמו. וידעתי מספרים וקראתי, וציפיתי להיכנס לחדר ולראות מטופלת, יולדת, שוכבת במיטה, מחוברת למכשירים. אני נכנסת לחדר, ממוגנת, ואני רואה את בת אל, מדברת, משוחחת, מבינה מה קורה איתה, בהכרה, הכל טוב, הכל בסדר, רק שהיא מחוברת למיליון צינורות ומכשירים, ומאוד הופתעתי. בדקתי את המכונות, לראות מה המצב של הנשימה שלי, הייתי ערנית למצב, מה עושים לי, מתי עושים לי, כל הזמן דאגתי וחששתי לנשימה. אז הראש שלי היה תמיד מופנה לצד שמאל, כי אני זוכרת שהמכשיר עצמו היה בצד שמאל. בשעה 6 בבוקר, אני מקבלת טלפון מרופא שלנו, דחוף להגיע לטיפול נמרץ. מסיבה זו או אחרת, נשלפו לא כל, אבל איזשהו צינור התנתק, והיו צריכים לטפל בבת אל, מצב חירום. וואי, פתאום הזכרת, צמרמורת. ואני נכנסת לחדר, ואני רואה בן אדם אחר, בת אל, אבל היא מחוברת לטובוס, היא לא בהכרה, היא פשוט בת אל, אבל לא בת אל שהכרתי או ראיתי אותה לפני 4 שעות. וזה היה מין שוק כזה, והמפל הזה של הרגשות ושינוי במצב וכמה זה מורכב, מהדהד בי עד עכשיו. היה פה משפחה מאוד תומכת, במיוחד בעלה שהכרתי אותו טוב מאוד, מחוץ לדלת הזאת, כי פה הייתי ממוגנת עם הסרבל שמאוד קשה לראות אותי. אז ראינו שעדיף גם להכניס אותו לחדר ולשתף איתו פעולה. והסברנו לו מה הולך פה ואיך אפשר לעזור לה ולתמוך בה. משהו שהיה רגש אותי מאוד בבת אל, שכל הזמן היא שאלה אותי, למרות מצבה הקשה, היא שאלה אותי מה שלום התינוקת. כל הזמן, נסרין, רק תגידי מה שלום התינוקת. ואמרתי, אי אפשר, אישה כזאת חייבת לצאת מזה ולהיות אימא בריאה, עם תינוקת בריאה. במיוחד עם בעל כזה שהוא מדהים. הם חייבים להפוך למשפחה מאושרת ובריאה. לאחר מכן הורידו אותי לחניון התת-קרקעי ברמב"ם. קיבלנו אותה במחלקה, ולמעשה אחרי שהיא כבר חזרה להכרה, עוד פעם הייתה החמרה במצב. אני זוכרת את היום לפני הלידה, שאני ביקשתי מהרופאים שיעזרו לי, כי המצב הנשימתי שלי היה קטסטרופלי.
אז ביקשתי שאם צריך גם שילדו אותי, כי אני רוצה לחזור ולנשום בכוחות עצמי. והיינו צריכים להנשים אותה עוד פעם, ואז עם הרבה ייעוצים והרבה שיקול מדעת, החלטנו שכן צריך בסוף לילד אותה אחרי תקופה ממושכת שהייתה מאושפזת. ולאחר 4 ימים שאני נמצאת בחניון התת-קרקעי, ילדו אותי. אז עוד יותר זה תפס אותנו בתהליך הרגשי, כי המטרה הכי גדולה הייתה לנסות לשמר את ההיריון הזה כמה שניתן, אבל הבנו שבעצם אין ברירה. עבדתי במשמרת בוקר באחד החדרים, באלה אמרה שיש ניתוח קורונה ליולדת, ניתוח דחוף, יולדת מאושפזת בכתר ג', מונשמת, מורדמת. אמרתי מיידית שאני יורדת לחניון, זה היה הדבר הראשון שעשיתי, הורדתי את השרשרת העגילים והייתי מוכנה לרדת. לרדת לחניון התת-קרקעי, לבית חולים, בפעם הראשונה, אני חושבת שזה יכול לקרות לי once a life שאני שם. משתתפת בניתוח, זה הביא אותי לרמות התרגשות מאוד גבוהות, לגאווה מאוד מאוד גדולה להשתתף במשימה הזו. מה שקורה בניתוחים קיסריים דחופים באופן כללי, אנחנו מחסירים פעימה עד שהתינוק יוצא. וכשהתינוק יוצא אז אנחנו נושמים לרווחה והניתוח מבחינתנו הצלנו חיים. כאן אנחנו החסרנו פעימה פעמיים כי הייתה גם את הקורונה. ועד שלא התעדכנו שהיולדת התעוררה ופגשה את התינוק שלה והשתחררו הביתה, הסיפוק לא הגיע לשיאו. התגייסנו למשימה של כמה צוותים שנכנסים פנימה ומשתתפים בילודה של הפג, מייצבים אותו ומעבירים אותו, ואנחנו היינו צוות, אני בליווי רופא לדוקטור ליטנר, היינו צריכים לקלוט את הילדה כצוות נקי ולהעביר אותו לפגייה כדי למנוע פיזור זיהום במהלך העברה. משימה לא פשוטה. הרגשתי כאילו כמו בזמן המלחמה, שיש לנו משימה ואנחנו חייבים לבצע אותה לצד הכי טוב. מה שזה דרש מאיתנו זה ממני גם לנצל את כל המיומנויות שלי למקסימום, גם את הצד הרפואי שאני מתמחה בו וגם את הצד הסיעודי שאני גם יש לי את הניסיון. ולמקסם את הפוטנציאל לטובת הטיפול בפגה. האבא רץ בין טיפול נמרץ לפגייה, ואחר כך היינו צריכים כל הזמן להרגיע אותו ולחבר אותו לילדה, להרגיש לו, לשתף אותו בחוויה של הטיפול של הילדה, כי הוא היה צריך לקחת אחריות גם אבאית, גם אמהית, ולשתף את אמא בכל מה שמתרחש בפגייה. ובאמת אחרי שילדנו אותה, המצב השתפר וגם ברוך השם של התינוק. ולאחר הלידה העלו אותי לטיפול נמרץ כללי פה בבית החולים. את בתאל קיבלנו כאשר היא הייתה מורדמת, מונשמת בצורה מסיבית. בתאל הייתה מיוחדת מבחינת חולה של קורונה סרווייבר בכך שהיה סיפור רקע מאוד רגיש, וזה כמובן כל סביב ההיריון והלידה שהיא עברה. במהלך הימים הבאים היא כבר עברה אקסטובציה, אותה צינור ההנשמה. כל הזמן היא שאלה מה קרה, איפה התינוק, למה אין לה את הבטן כבר. בתור אימא שחוותה הריון ולידה נורמטיביים, שראיתי את התינוק שלי אחרי הלידה, שקיבלתי, שיכלתי לסעוד אותו, בתאל לא חוותה את זה, בעצם היא הייתה מחוסרת הכרה או מורדמת כל הזמן הזה, ולכן להסביר לה כאימא לאימא שהיא עברה לידה, הוציאו לה את התינוק והוא כבר לא נמצא בבטן, היה מאתגר. העלו אותי לפנימיתי אחרי שהתעוררתי מהקורונה וכבר הייתי שלילית לנגיף. אני זוכרת את המשמרת שהודיעו לנו שאנחנו מקבלים יולדת אחרי אשפוז ממושך בקורונה. היינו צריכים להתכונן לקבלה כזאת לא פשוטה, לא רגילה, בשביל פנימיתי. חולה הגיעה במצב לא פשוט, מצב קשה. היא לא הייתה מונשמת, אבל עדיין הייתה מחוברת לכל מיני צינורות, צעירה, אחרי לידה. מה שנורא ריגש אותי זה המשפחה שהייתה צמודה אליה. בעלה לא עזב אותה, כל הזמן היה לצידה. ושבוע אחרי הלידה התעוררתי. בשורות הטובות. עד שבעלי סיפר לי, ולאורך כל 5 ימים שהייתי מאושפזת בפנימית A, השלמנו את
חודש ששכבתי פה בבית חולים רמב"ם. עד שלא הגעתי לפה לפגייה, לקח לי זמן לעכל את הלידה ואת היותי אימא. וזה היה מיוחד, זה לא רגיל בשביל פנימית. ככל שהמטופלים מתקרבים לגיל שלך, אז אוטומטית זה נהיה הרבה יותר רגשי. זה היה לא פשוט, לא פשוט. הם מתפללים הרבה, חושבים עליה גם בבית שזה לא תמיד קורה. זה היה שונה, זה היה מאתגר, זה היה אחר. וזה היה באמת זכות גדולה להשתתף בניתוח מסוג זה. ואני מאוד מעריכה אותה. יש לי הערכה גדולה כלפיה. גם כן הערכה עוד יותר גדולה כלפי הצוות שלי, צוות טיפול נמרץ ילדים, שעבד מכל הלב כדי להציל אותה. וכן, הצלחנו להציל אותה ואת התינוקת, ואין יותר סיפוק עצמי מזה. קודם כל אני מודה לצוות הרפואי שהיה שם ולא עזב אותי לרגע. באמת, אם זה בטיפול נמרץ ילדים, ואם זה במחלקת הקורונה התת-קרקעית, ואם זה בטיפול נמרץ כללי, כולם תמיד היו שם לצידי, בכל רגע נתון. זה כל יום מזכיר לי למה אני פה, למה אני במקצוע המדהים הזה. למדתי סיעוד, להיות פה, ולהרגיש את הסיפוק העצמי הזה, ואני פה. זה האושר הכי גדול. ואני רק רוצה להגיד תודה. תודה על הזכות ותודה על זה שנשארתי פה ובחיים, גם אני וגם הילדה. תודה, תודה לרמב"ם.